אנחנו מאוד מאוד נהנינו בעובדה. ואת זה צריך להראות למשפחות הנכנסות, ולא אלה שיוצאות. 3 שנים, גרנו רחוק ונשארנו פה מבחירה, ונהנינו מכל רגע. אז תודה לכולם. מתגעגע? נכון, מתגעגע. אנחנו אוהבים את כולם פה. עובדה, מקום טוב להיות בו, אין ספק. מעולה. שנשארנו שנה שלישית בגלל שאנחנו אוהבים את המקום הזה מאוד. היה לנו כיף, וכיף שזה היה. שלום. ביי. היה כיף, אוהבים אתכם. וזהו. תהיו חזקים, תהנו מכל רגע, נגמר מהר, ואדום עולה. תקופה מדהימה, מאוד מאוד אהבנו. תהנו מזה, כי זה אחלה תקופה. ולו, כיף חיים, אנחנו ממשיכים לחזור לפה, פעם הבאה כבר לא נחזור. פעם הבאה זה לבקר איזה ילד בטירונות. כן, שיבואו לבקר אותנו ברמון. מקום פה מדהים, סוף הדרך, קיבוץ חבל על הזמן. בהצלחה. עצמה בערבה עובדה, מאוד נהנינו, תקופה מדהימה, בלתי נשכחת. אחלה שיקון, ממש היה כיף להיות פה למרות כל החששות. תמשיכו לעשות אירועים 3 פעמים בשבוע, בממוצע. ונתגעגע. נתראה ברמון. ביי. ביי ביי עובדה, להתראות.